אחד. המאבק בפשיעה הערבית הגיע הלילה לאובדן שליטה. זה קרה אתמול בשעות הלילה, הפעם הקורבן היה מנכ״ל עיריית טירה שישב ברכבו יחד עם עוד שני אנשים כאשר ירי נפתח לעברם. המנכ״ל, עבד אל רחמן קשוע, נפצע אנושות ומת מפצעיו זמן קצר לאחר מכן, איתו נפצעו עוד שניים. הוא עזב ראשון, מאמון עזב אחריו, סגרתי את הדלת של הבית, נקיתי את המקום איפה שישבנו, נכנסתי הביתה, כמה דקות אחרי מכן, קיבלתי טלפון שרצחו אותו. מצב דוחדך, מצב דיכאוני, ייאוש, וחרדה או פחד לא, הפסדנו הכל. הרצח הזה עלם בעיריית טירה ובתושביה, שמספרים לנו היום על אוזלת ידה של המשטרה ועל תחושת חוסר האונים. המשטרה בשבילי לא קיימת. אין דבר כזה משטרה אצלנו. יש יד מכוונת. זה לא במקרה. זה לא עניין של אוזלת יד של המשטרה. זה לא עניין של אוזלת יד של המדינה והממשלה. לא ייתכן כזה דבר. לפני שבוע התייחס לנושא ניצב יורם סופר, הממונה החדש על הפשיעה במגזר הערבי, כאשר הוא והשר לביטחון לאומי הציגו את התוכנית למיגור הפשיעה. זה הבחירות לרשויות המקומיות. בחברה הערבית זה תמיד אירוע. זה בדרך כלל מלווה לפעמים באלימות. אנחנו נפעיל את כל האמצעים, כולל השבה, כולל המשטרה, כל האמצעים, כדי לנצח את הפשיעה הזאת. וזה לא היה האירוע היחיד הלילה. במקביל לאירוע הרצח רימון נזרק לעבר ביתו של ראש העיר רהט, הכל בניסיון להמשיך ולהשתלט על השלטון המקומי. נבחרי הציבור ומשפחותיהם במגזר הפכו כבר מזמן למטרה. הלילה כאן, לילדים שלי. ראו פנים פשוט ירה לעברם צרור יריות. בנס נגמר רק בנזק רכוש, לא נגרם נזק בגוף. מה זה, הייתם באוטו? הילדים היו באוטו, כן, שעה 2:20 בבוקר. אז מה, עכשיו הופכים את הילדים שלך ליד חיסול? כנראה שכן, זה מה שמצביע. שימו לב לתיעוד המצמרר הזה. כאן ניתן לראות את מאבטחו של ראש עיריית טייבה נורה למוות לעיני כל. אובדן שליטה כבר אמרנו. במגזר הערבי, ברוך השם, פשיעה זה חלק מהחיים עכשיו הפך להיות. כמו אוכל, שתייה, חמצן, אוויר, זה הפך להיות חלק מהחברה החולנית שלנו.